מושג מוזיקלי. נגיד לילה מנצח לידידי וחברי היקר, המוזיקולוג, מחנך למוזיקה ערן סולומון בשתי ווים או בשלוש. שלום, שלום. מה קורה נסיך שלי, הכל טוב? מה העניינים? ערן, אני חייב להגיד לך, אחי היקר, אני התגעגעתי אליך. כנל, כנל, כנל. ותשאל אותי למה. או, נו. אתה לא מבין, ים במאזינים פוגשים אותי ברחוב, מי זה הערן סולומון הזה? אני חייב ללמוד אצלו מוזיקה, מרווחים, סקונדות, אוקטבות, מה זה כל הדברים האלה שהוא מדבר שם? ערן. קדימה, אהלן וסהלן. יאללה. אז אין השטוחה. מה בפינו השבוע מושג מוזיקלי ישדר אליי? אוקיי, אז כך, השבוע שעבר דיברנו על החוטי כביסה האופקיים האלה, החמישה האלה שאנחנו קוראים להם חמשה, שעליהם תלויים המקלות כביסה האלה שאנחנו קוראים להם תווים. נכון. אז האמת היא שהחוטים האלה, הקווים האלה, החמשה הזאת, אין לה שום משמעות בלי איזשהו אוריינטציה, איזשהו קיול. מה זאת אומרת? אני חייב לקחת איזשהו קו אחד ולתת לו שם. זאת אומרת, אם אני לוקח את הקו השני מלמטה ואומר זה סול, אז אני יודע שאחד מעליו זה לה, אחד מתחתיו זה פה וכולי. זה הרעיון של המפתח. זאת אומרת, החמישה האלה בלי המפתח אין לו שום משמעות. שים לב עכשיו דבר מעניין, אמרתי השני מלמטה זה סול. אני שבוע שעבר דיברת על שמות הצלילים, אמרתי דו רה מי פה סול לה סי. יש שיטה אחרת לגמרי של תווים, וזה יותר אמריקאים משתמשים בזה, שזה ABCDE. נכון. עכשיו, בשפה זה גם שיטה מאוד מאוד עתיקה, בשיטה הזו סול זה ג'י. נכון. תסתכלו על הצורה המעניינת הזאת של המפתח סול, ותראו שזה בעצם ג'י, הפלא ופלא. זה ג'י כזה עם לולאות כאלה, אבל זה פשוט האות ג'י. והיא באמת נמצאת על הקו השני מלמטה, זה המפתח סול. אבל אמרתי מפתח סול, אז כנראה שיש מפתחות אחרים גם כן. אבל למה אני צריך מפתחות אחרים? למה לי לחייל את החמשה הזה בצורה אחרת? אז הסיפור כזה. בואו נחשוב ככה, אם בתחתית החמשה עם מפתח סול, יש לנו את הציל רה. שמעתם? זה רה. יופי, no. אחד מתחתיו, אופה, זה דו. עכשיו דו... אין לי כבר פסים, נגמרו לי הפסים. אז מה אני עושה? אני עושה קו עזר. אני מדמיין כאילו שורה נוספת, קו נוסף מתחת החמשה, ואני לוקח רק חתיכה קטנה ממנו, מכניס לו לתוך העיגול, אני מקבל עיגול עם קו לרוחב, כמו הסמל של האנדרגראונד בלונדון, מי שמכיר. זה טוב. יופי. עוד קצת למטה, העיגול יורד, אז הוא עכשיו מתחת לקו, עוד קצת למטה, כבר צריך שני קווים, וזה כבר יותר נמוך. ואחר כך שלושה קווים, וואו, זה כבר פרויקט. קווים, ואז זה בסוף נהיה מגוחך, עד שציל כזה צריך איזה 10 קווים, אבל הוא לחלוטין ציל לגיטימי מוזיקה, אז מה נעשה? מה עושים? אז בשביל זה המציאו עוד מפתח. אבל... לוקחים אותה חמשה, נו, ואומרים שהשני מלמעלה הוא יהיה פה, אבל לא פה ההוא שמעל הדו, פה נמוך יותר. בקיצור, עד כל הצלילים נופלים יפה בתוך החמשה, וזה מה שנקרא מפתח פה. אבל זה כולה טון, אבל זה כולה טון אחד שם, ההבדל בין המפתח סול למפתח פה, לא? כן, אבל, לא, זה האמת, זה טון אחד, אבל ועוד שבעה, כי זה פה יותר נמוך. כן. זה פה נמוך. נכון. ואז זה אומר שכל הצלילים הנמוכים, כל הבאסים, נכנסים יפה בתוך החמשה ולא צריכים קווי עזר. אז זה הרעיון של המפתח השני, שנקרא מפתח פה, אז הוא מוקם במקום אחר. אותם חמישה קווים, המיקום של המפתח במקום אחר, ותסתכלו על מפתח פה, אם תסתכלו, זה צריך קצת יותר דמיון, זה באמת הצורה של האות F שהתעוותה, והפכה למפתח של, לצורה של מפתח פה, תסתכלו. ויש גם עוד מפתח אחד יותר נדיר שנקרא מפתח דו. המפתח דו הכי יפה, הוא נראה קצת באמת כמו האות C, כי C באמריקאית זה דו. נכון. יותר נכון, דו באמריקאית זה C. אז זהו, זה הצורה הכי יפה. אצלי באתר זה הסמל. זה תסתכלו באתר להקשיב ולדע. לסיכום, מושג מוזיקלי. אז ככה, המושג שלנו כזה, מפתחות. המפתחות הם אלה שמאפסים לנו את החמשה. החמשה אין לו שום משמעות בלי נקודת יחס. נקודת היחס היא המפתח שנותן לו שם לאחד הקווים, ומשם והלאה, אני כבר יודע מה הסבים, מתנהל משם והלאה. ערן סולומון, מושג מוזיקלי בכל שבוע, אחי היקר. איזה תענוג, מחנך מוזיקלי, מוזיקולוג, אני רוצה להודות לך, גם בשבוע הבא זה יקרה. אתה רוצה לגלות לנו אגב על מה תדבר? זה שזה יהיה הפתעה. נחשוב על זה. יאללה, נחשוב על זה. ערן סולומון, ידידי היקר, גוד שבס, שבת שלום. שבס. ביי אחי.